השם, אנחנו היינו בעניין של סדר נשים. סדר נשים, יש תורות רבות ומגוונות, שאחת מהן היא מסכת יבמות. בסוף פרק א', מסכת יבמות, כתוב דבר מאוד מעניין. כתוב ככה: בית שמאי, נתחיל מהתחלה, בית שמאי מתירים הצרות לאחים, ובית הלל אוסרים. אם בית שמאי מתירים אישה שהיא אסורה לפי שיטת בית הלל, אנחנו נכנסים פה למחלוקת לא פשוטה. יש דברים שנגיד שיש כאן בעניין של חומרה, לדוגמה בכשרות, אז יש את החלק הקדמי של הבהמה, וחלק האחורי של הבהמה, ויש את כל הבהמה, ויש כאלה חוששים לחלק האחורי, אז לא אוכלים אותו, ויש כאלה אינם חוששים, אז כן אוכלים אותו. אבל אלו דברים שאם יש מנקר טוב, ומי שיודע להוציא את גיד הנשה, אז איך אומרים? אפשר לנשום את זה ולחיות את זה. אבל כאן, בעניין של אישה, זה קשה מאוד. יתרה מזו, חלצו, בית שמאי פוסלים מן הכהונה. בית הלל מכשירים, נתייבמו, עשו מצוות ייבום, בית שמאי מכשירים, ובית הלל פוסלים. אף על פי שאלו אוסרים ואלו מתירים, אלו פוסלים ואלו מכשירים, לא נמנעו בית שמאי מלישא נשים מבית הלל, ולא בית הלל מבית שמאי. אז כאן נשאלת שאלה קשה. היום, השבוע זכיתי ביום רביעי, אתמול בבוקר, ללמוד עם הגאון, אדוננו, הרב קליין שליטה. ותוך כדי הלימוד, שאל אותי מה אני עכשיו מלמד בבתי ספר, הסברתי לו על המוחין וזה. תוך כדי הלימוד, אז אמרתי לו, הרב, איך אתה מתרץ את המשנה בלבמות, פרק א', שכתוב שאף על פי שאלו עשרים ואלו מכשירים, אלו מכשירים ואלו עשרים, לא נמנעו מלישא. אמרתי לו, למה לא נמנעו מלישא? היו אומרים, לא נמנעו מלאכול, לא נמנעו מלהכניס, לא נמנעו, חסר לשונות. מה זה הלישא הזה? למה דווקא נישואים? לא נמנעו מלישא, לא נמנעו לישא זה את זה, אלו את אלו. למה דווקא לשון נישואים? מסתכל עליי ככה, אמר לי, נו. מה, באת לחדש לנו עכשיו עוד פעם עם המוח המוזר שלך? אז אמרתי לו, הוא לא מדבר ככה על זה. רק המבט שלו אומר דברים מעניינים. אז אמרתי לו, תראה כבוד הרב, נישואין זה ייחוד. אמרתי נכון. אז אמרתי לו, תראה מה כתוב פה בעצם. כל מה שפלוקתה לא שייך להתיר. כל מה שאני חולק עליך, לא שייך שאני אתיר את זה. אני חולק עליך, לא יש לי דעה בעניין. אבל כשאנחנו באים לדבר שהוא ייחוד נישואים, שזה אומר שהאיש והאישה נהיים אחד, אז האחד הזה, כן אפשר להתיר אותו. אמרתי לו, אנחנו לומדים הרבה תורת הארי, רבי שמעון בר יוחאי, תכף אנחנו נראה בתיקוני זוהר, מה כתוב כאן בעניין הזה דווקא, שיש מושג כזה של אחדות, ייחוד. אנחנו אומרים כל יום לפני התפילה, לשם ייחוד קודשא ברוך שכינתא, בתחילו וריחמו, וריחמו תחילו. אז מה אתה אומר לי? או ביראה או באהבה. לא, או באהבה או ביראה. נו, אז מה? אבל אם זה לשם ייחוד, אז שניהם יכולים להתקיים כאחד. יש מושג כזה שבית שמאי מייצגים את המוח השמאלי, את החלק השמאלי של המוח. למה? הכל לאיסור, הכל לחומרה. מה זאת אומרת הכל לאיסור? אני לא רוצה להיכנס בספקות, וגם אין לי שום עניין להתיר כלום. אני אומר לך, מה הכי אסור? זה מה שאני מורה הוראה. לעומתה, בית הלל. לכולם. בית הלל זה מה שנפסק להלכה. למה? כי כשיצאו ישראל לגלות, אי אפשר להעמיס עליהם כל מיני דברים, כל מיני חומרות, אז לכולם. זאת אומרת שזה מוח ימין. המוח הימני שלנו, התפקיד שלו להתיר לנו. הוא פותח את המחשבה, הוא רחב. המוח השמאלי שלנו,
שום דבר לא מותר, הכל אסור. תסדוק, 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 תסדוק. תהיה הכי מצומצם שאתה יכול, אתה נמצא במוח השמאלי. אם כן, בית הלל ובית שמאי זו מחלוקת מאוד מאוד חזקה, למרות שאומרים שבאו תלמידיהם וחלקו ביניהם, אבל זה לא כל כך פשוט. כי בעצם זה שכל אחד אמר את דעתו, ודעתו מנוגדת לדעת חברו, זו לא הייתה התנגדות, אני הספרדי, אתה אשכנזי, או אני באתי מתימן ואתה באתי מעיראק. לא, לא שם הייתה הבעיה. הבעיה הייתה במהות עצמה. דוגמה, אם אני עכשיו עושה לכם תרגיל, לא נעשה את זה עכשיו, אבל אם אני עושה לכם תרגיל, ואני מתחיל להפעיל את המוח השמאלי שלכם, בצורה שיטתית, ואני אגיד לאנשים פה תרימו יד, בלי שירצו יד ימין תתרומם. זאת אומרת שעל ידי המחשבה, יש שליטה בדיבור ויש שליטה במעשה. כשבית הלל, סליחה, בית שמאי, זה המוח השמאלי, מורים הלכה ומלמדים אנשים צורת למידה, זאת אומרת שהמעשה שיוולד מצורת הלמידה הזאת הוא מעשה מאוד ברור ומוגדר. זה לא שיש לנו כאן, שניים עושים אותו מעשה, אבל שניים הגיעו לא מאותה דרך. לא, מדובר בשני מעשים שונים. בית הלל, מוח ימני. נמשיך ברשותכם, מסכת סופקה, דף מ"ה עמוד ב', כתוב ככה. אומר, אמר חזקיה, אמר רבי ירמיה, משום רבי שמעון בר יוחאי, יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין. את זה צריך להבין, שרבי שמעון בר יוחאי אמר, יכול אני לפתור את העולם מן הדין, פירוש המילים הוא שאני מלמד זכות על העולם, והעולם אינו בדין. עוד פירוש, אני בעולם הזה כראיה מאמנה כמשה רבנו שלמדתי לאהוב את בניו של הקדוש ברוך הוא, כמו שמביא רבי שמעון בר יוחאי בעצמו בזוהר הקדוש, שם באחד המעשים שהוא שואל ומי זה אוהבו של מלך, איך רואים שבן אדם אוהב את המלך והמלך לא נראה, איך אתה יכול לאהוב מלך שהוא פעם בשנה רק יוצא החוצה מהארמון, איך אתה אוהב אותו? אז הוא אומר, על ידי שאתה אוהב את בניו, אתה מוכיח למלך שאתה אוהב אותו. זה אומר רבי שמעון בר יוחאי, יכול אני לפתור אותם מן הדין. אתם יודעים איך פותרים בן אדם מן הדין? יש בהרבה, ארי הקדוש מעריך בזה הרבה, איך פותרים מן הדין שהצדיק לוקח על עצמו את האבון של הרחוק, ועל ידי שהוא לוקח על עצמו את האבון הוא מלמד עליו זכות, וממילא בעל העבירה נפטר, לא תהיה לו עבירה, הוא הופך את זה, יש לו כוח. אז מה אומר? ומיום שנבראתי עד עתה, ואלמלא אלעזר בני אמי מיום שנברא העולם ועד עכשיו, ואלמלא יותם בן עוזיהו עמנו מיום שנברא בעולם ועד סופו. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני נשמה שירדה לעולם, עליתי עד רום כל המעלות האפשריות, עלה עד רום כל המעלות, אבל מה לחפש שם? אדם עולה עד רום כל המעלות, יופי, אתה צדיק, אתה גאון, אתה קדוש, אתה מייחד, אתה הכל, אבל נו, בשביל מה אתה עושה את זה? אלא כוונתו צריכה להיות, יכול אני לפתור את העולם מן הדין. קודשא בריחו, כשיש דין בעולם, אתם חושבים שהשם שמח? השם בוכה עם פמליה שלו, אומר אני רחמים, אני כולה רחמים. למה עוררתם את הדין? השם יברך כולו רחמים. אז איך צריכו פה לעורר את הדין? תדעו לכם, התשובה נמצאת בגוף השאלה. מדינים זה עם זה. מה זה מדינים? שיש להם מחלוקת זה עם זה, ונלחמים זה עם זה עם חרבות. מי צודק במחלוקת? אז כשזה נעשה ככה, שזה נעשה באופן שתלמידי חכמים רבים זה עם זה, שונאים זה לזה, כך כתוב. אז נהיה דינים, נהיה דינים, נהיה דינים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא דינים.
אני כולה רחמים. ועל כן רבי שמעון בר יוחאי, שעלה אדרום כל המעלות, שם מה הוא גילה? זה כתוב בהתרזותא. הוא אומר שם בהתרזותא, בהתרה הזאת תגלה לכם מה שליבי אומר. ומה ליבי אומר? כולה רחמים. איך כתוב שם? אני השם לא שיניתי. בזכות מה מתקיים העולם? שבפני הקדוש ברוך הוא אין דינים, אין חטאים. אני השם לא שיניתי, כולי רחמים. זה רבי שמעון בר יוחאי. אתם חושבים שהוא לא למד פשט? הוא למד פשט. והוא לא למד רעש? הוא למד רעש. ורמז, רמז. וסוד, סוד. נו, אז במה נתעלית? אמר מיום שנברא עד עולם, העולם. ועד סוף העולם יכול אני לפתור את העולם מן הדין. מה פשט? אני בלון חמצן של אהבה כל כך חזקה שאני יכול לפתור את כל עם ישראל מן הדינים. ומה זה? מה זה רחמים ואיך זה מתחבר אל המשנה שאמרנו מקודם? המשנה שאמרנו מקודם, הראיתי לכם, בית הלל ובית שמאי חולקים, אבל פי שחלקו זה על זה, לא נמנעו מלישא זה את זה. מה זה לישא? אהבה. לישא זה ייחוד. וכתוב בזוהר הקדוש שהייחוד הכי גדול זה אהבת אישה. לכן כתוב, לא היה יום טוב לישראל כיום שבו ניתן שיר השירים לישראל. כן? שלמה המלך כתב שיר השירים. כל השיר השירים קודש קודשים. למה? כי כולו מדבר על מה? על האהבה שיש בין האיש לאישה. שרק כשיש אהבה בין איש לאישה, אהבה זה י' ג', י' ג' זה אחד, וזה שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד. בשביל שתעיד את העדות הזאת שהשם אחד, אתה חייב שיהיה לך אישה לאהוב אותה. אז זה נכון שבית הלל הם מבחינת מוח ימין, וזה נכון שבית שמאי הם מבחינת מוח שמאל, ונכון שיש ביניהם פער עצום, זה פערים אדירים, עד שיתגלה האור האמצעי. מה זה האור האמצעי? ותשרה ביניהם אהבה ואחווה ושלום ורעות. כל המילים האלה, אהבה, אחווה, שלום ורעות, אלו מילים שבאים לחזק את יסוד המה, יסוד הייחוד בין שני הפכים, בין זכר לנקבה. למה זה? בגלל שבעולמות העליונים, כפי שמגלה לנו רבי שמעון בר יוחאי בתורתו, והארי הקדוש אחריו, בעולמות העליונים יש מקום גבוה ששם יש רק אבא ואמא. זה מצד ימין וזה מצד שמאל, שאומרים למעלה ולמטה, אבל יש שם רק אבא ואמא, רק איש ואישה. ובעולמות האלה העליונים, שיש רק איש ואישה, יש ייחוד השלים תדיר, כל הזמן אחד. אבל ברגע שנוצר הבלט, ברגע שנולד עוד עולם, עכשיו התחיל חילוק. מה החילוק? יש בן, יש בת. עכשיו הבן צריך לחזר אחרי הבת, להכניס אותה לחופה, להתייחד איתה, אבל ייחודם כבר אינו תדיר. ובגלל שייחודם כבר אינו תדיר, אז כבר לא ייחוד השלים, זה ייחוד לפרקים. וכיוון שזה ייחוד לפרקים, זה לא אור בשלמות, זה אור לפעמים מתנוצץ, זה בתישות של אור. לכן כל אחד ואחד, וברוך השם נראה לי השנה, הולך להיות לנו פה מספר חתנים לא מבוטל בעזרת השם. אז בעזרת השם, החתונות האלה, מוריחיים ציווה אותי זצ"ל, תעשה חתונות. מה, על זה דווקא? אולי אני אקים ארגון חסד של טיטולים? אמר לי, לא. הדור שלכם, ככה אמר לי, נכנסה רוח שטות, רוח רעה, המפרידה בין איש לאישה, ולא רוצים יותר להתחתן. הוא אומר, אתה צריך לקום על זה. היום היה אצלי איזה יהודי, הרבה זמן לא ראיתי אותו.
וברוך השם, נלחמתי על החתונה שלו, באמת מסרתי את נפשי, באמת אבל. כמעט לקחו אותי לעולם ההיגיון בגלל זה. והוא בא היום לבשר לי, ברוך השם, יש לו כבר שתי ילדים, אמר לי, תדע לך הרב, אפילו שאני לא בא, ואפילו שאתה לא רואה אותי, ואני לא חסיד, ולא כלום, אומר, אני ואשתי יודעים שכל הייחוד הזה שנהיה, זה נהיה בזכות מה שאתה עשית בשבילנו. אז אנחנו יודעים, בשעת צרה אנחנו באים. אמרתי להם, באהבה, תבואו, תבואו באהבה. למה? כי זה מה שאנחנו צריכים לעשות, לחזק את הזוגות הצעירים. כל חתונה שאני הולך, אני אומר לזוג, אני אומר לכם, אם הייתם רואים עכשיו מה אתם עושים, הייתה נשמתכם פורחת בשמיים. מה אתם עושים? ייחוד, קוצ'ה ברוך שכינתה. אתם, הזכר ונקבה, מתאחדים להיות יחידה אחת, זה אין איזה שיעור, אין איזה... אי אפשר להבין את זה בכלל. וכל מי שנשאר בגפו כתוב, אם בגפו יבוא, בגפו יצא. לא עלינו, בגפו. זה אחו בפנים בקדוש ברוך הוא. זה ממש אחור, הוא לא רוצה לראות את הקדוש ברוך הוא. אומר ההתרזות הקדוש, אסבעת דפנים, אתה רוצה שיהיה לך חיים בריאים? אסבעת דפנים, פנים בפנים, לא פנים באחור. לכן כתוב, מעריך, מעריך אנפין, לזהיר אנפין. זה לעניין שאנחנו אומרים כל יום בתפילה, יעלה ארוחה לכל תחלואנו. מה זה ארוחה? אומר שם בהתרזות, ארוחה זה המשכת פנים, המשכת האור, של מה? של... אריך אנפין עם זהיר אנפין. איך אני יכול שהפנים שלי יהפכו להיות כנגד השם? איך? במה? אומר התיקוני זוהר, הזוהר הקדוש, לא ספרי הקבלה, תתחתן. הילדים שלי שאלו אותי, אבא, מה הכנסת לנו במוח את התוכנה הזאת? תתחתן, תתחתן, מגיל קטן. אמרתי להם, אין שום ישועה בעולם אם לא הישועה הזאת. ולכן אנחנו רואים פה שאפילו ששמי חלק על הלל והלל על שמי לא נמנעו מליסה. אז שאלתי היום, לא היית כאן בחדר, שאלתי, אמרתי להם שאתמול בבוקר למדתי עם הרב קיים, אז שאלתי לו, רבי, על מה? למה את זה דווקא? לא נמנעו, תגיד, מלהיכנס זה בבית של זה, לא נמנעו מלאכול בשבת, למה זה דווקא? אמר לי, מה אתה אומר? אמרתי לו, זה חתונה, זה ייחוד, זה ייחוד השנים. הם ידעו, אפילו שאנחנו חולקים זה על זה, ייחוד השליים, לא. על זה אי אפשר לעשות חילוק. ואתם יודעים שיוצא, על פי שמי ועל פי הלל, שהאישה יש זמנים שזה קרת. זה בעיות בקרת, בשלום בית. לא נמנעו. איך את מתחתנת עם שמי? את הולכת אחרי מצוותיו. איך את מתחתנת עם הלל? את הולכת אחרי הלל. אין מחלוקת. למה אין מחלוקת? כי זה ייחוד השליים בשם כל ישראל. ברוך השם, לא נאריך. רק אני רוצה שתדעו שהספר הקדוש הזה והטהור, התרזו אותו הקדוש, שזכינו, וזה הזכות הגדולה, וזה הייחוד השלים האמיתי. הרב, אולי נקראו ביחד, כולנו ביחד, כמה שורות. תשמעו, זכינו לדבר שאני חושב שבהרבה ספרים לא זוכים לדבר הזה. אף על פי שחכמים אוהבים זה את זה, אבל בכל זאת יש תמיד נגיעות של כבוד. מה, אני אכתוב את הספר? אני אכתוב את שלו, אבל אני אכתוב את שלי. ביטול. אבל ברוך השם זכינו שתלמידי חכמים דקן הגיעו להתבשם בבוסם האדיר של רבי שמעון בר יוחאי, שזה בוסם תורת האמת. אנחנו רוצים בייחוד השלים, לא רוצים בפלוגתא. שהספר הזה, אתמול חילקנו ברשב"י 50 יחידות, שהספר הזה יצא, חילקנו, הרב יודע, היינו באוהל, סיימנו כל הזוהר, כולם ביחד. אז נתנו את זה לתלמידי חכמים, נשקו את הספר. איך יכול להיות שתי פירושים בספר אחד? מה זה הדבר הזה? אמרו, מה קרה לכם אתם? מאותו כולל? אמרתי להם, לא. זה תלמיד חכם, זה מסכן. השתדל. לא הצליח, אבל השתדל. אז אמרתי להם, אבל הכוח של הספר הזה, אפילו רבנית שלי, אמרה לי, אתה יודע, הוא מאיר. אמרתי לה, מאור שבא, מחסירם למותר. איזה מאור שבא? שברוך השם זוכים, הנה מה טוב ומה נעים.
שבט אחים, גם יחד. זה המתנה האמיתית, זה תורת הארי, זה תורת רבי שמעון בר יוחאי, זה תורת הבעל שם טוב הקדוש. ניסה להסביר להם הבעל שם טוב, בוא נהיה אחים, מה פלוקתא בינינו יש? מה? אז אתה ליטאי, אז מה? יש בעיות יותר גדולות מזה בחיים. לא רצו. קראו לו קאט, הלשינו עליו למלכות, עשו לו צרות צרועות, ואף על פי כן, ממשיך לאהוב אותם. אוהב אותם, וכל הזמן בעל שם טוב אוהב אותם, וסולח להם, ואוהב אותם. זה הבעל שם טוב היה משיח. נכון? בעל שם טוב היה רוח דה משיח. ורבי חיים בן עטר היה נפש דה משיח. לא, הפוך, הפוך. הפוך. רבי חיים הרוח וה... זה שאומרים הפוך, נגיד הפוך. רבי חיים בן עטר היה רוח דה משיח, והבעל שם טוב היה נפש דה משיח. אבל הוא בכה על מה? שלא נפגשו. על מה הוא בכה? למה? למה אנחנו כל כך רחוקים אחד מהשני? יתרה מזאת, הבעל שם טוב בעצמו לקח את עצמו ונסע לארץ ישראל לפגוש את רבי חיים בן עטר. ובדרך יש את המעשה הידוע בטורקיה, באיסטנבול, נשתכחה ממנו כל התורה. זהו, אין שכל. התחיל כמו תינוק, לא התפלל תפילת מנחה, לא ערבית. מה זה? אמר לביתו עודד, תגידי לי באוזן א' ב', תרחישי לי את א' ב', ועל ידי ייחוד האותיות משך על עצמו בחזרה את כל האור והקדושה שלו. אתם יודעים מה מדובר? מי זה בעל שם טוב הקדוש? מאור עינינו? אז קיבלתי, ברוך השם, כתבתי כאן בהתחלה, קיבלנו ממורי חיים זצ"ל שיש דרך ללמוד תורת הקבלה, יש מסורה שניתנה לנו מאבותינו חכמי תימן, שהדרך הזאת היא שלומדים זוהר ותיקוני זוהר, אחר כך לומדים כתבי הארי הקדוש, ואחרי הארי הקדוש לומדים כתבי מי? הבעל שם טוב הקדוש. אמר לי, תדע לך, כולם היו בחינת משיח, וכולם המעלה שלהם הייתה, יכול אני לפתור את העולם על ידי מה? שהוא מוכן לקחת את הארונות של עם ישראל על עצמו. זה תכלית תלמיד חכם. לא לעצמי אני עושה, לא לבת אבא אני עושה, אלא לכבודך קודשא ברוך הוא אני עושה. מה זה לכבודך? אומר הנועם אלימלך הקדוש, פסול אחת הלוחות, הגמרא אומרת שהפסולת של הלוחות מזה נתעשר משה רבנו. אומר הנועם אלימלך הקדוש, לא, מהפסולים שבעם ישראל נתעשר משה רבנו. שהלך אחרי כל עבד ועבד, רדף אחריו כמו צאן, אמר לו בוא אל תברח. אמר לו, לא רוצה להיות פה, הוא רוצה גישויים, רוצה מכות. אומר לו, בוא נשמה, בוא. זה משה רבנו. אומרים מעלה של אהרון, היה הולך בתוך העם ועושה שלום בין איש לאשתו, זה מעלה. אבל משה רבנו היה מתרוצץ, מחפש את הצאן, את הגדיים הקטנים. מי אלה הגדיים הקטנים? זה עם ישראל, אין להם דעת, בעיר אינה. רץ אחרי הבירים, לוקח אותם בידיים, אומר לו בני, השם אוהב אותך, השם הוא האלוקים, אתה בן של מלך, בוא תלמד תורה. בדיוק היום ראיתי בהקדמה לתיקוני הזוהר, עוד מעט נתן לרב טהרן עם רב סלטון עוד עבודה, בהקדמה לתיקוני הזוהר, אז הוא מביא שמה שעל ידי לימוד אין בור ירח חטא. למה הוא לא ירח חטא? כי הוא בור. אז תלמד אותו. בור מלשון בור. אם הוא בור עמוק, הוא יכול להיות מלא במים. אז למה אתה לא ממלא את הבור במים? הבור ריק, אין בו מים כתוב. צריך להיות בבור מים. אז אנחנו צריכים, כל אחד ואחד, קטן או גדול, זה בכלל לא משנה, הקדוש ברוך הוא לא רואה קטן גדול, הקדוש ברוך הוא רואה נשמות. אנחנו צריכים למלא את הבור, שיהיה מלא במים. ועל ידי התורה הזאת, בעזרת השם, עם ישראל, כולם יהיו מבחינת בנים אתם להשם אלוקיכם. אף אחד לא ירגיש בחיסרון עצמי ובנחיתות, וכולם ידעו כעם אחד, בלב אחד, בגאולה של מאמן כן יהי רצון. Thank you.
דשמיא, שני אחים אהובים, באו לבית מדרשנו לפני, לא יודע, יותר משנה, ללמוד תורת הארי הקדוש, תורת רבי שמעון בר יוחאי, זכרון צדיק וקדוש לברכה, שהיה היום יום הילולתו, וברוך השם זכינו לבאר על מנת לקרב אל לב הקוראים, העיד רזותא, ערב פקידתו ממש של רבי שמעון בר יוחאי. הספר הזה יצא במאמצים רבים לזכותו של הרב אורי דרעי, שלא יכל להיות כאן, אבל הוא עבד יומם בלילה בכדי שהספר הזה יצא לכבוד ההילולה ממש. אז כיוון שהרב סלטון איתנו והרב טהרני ברח לנו, אז אנחנו נשמע כמה דברי ברכה, אולי מעלה של ההוצאה. ידוע שכל ימי הספירה ימים של דינים, ימים של קטנות. דובר על 24,000 תלמידים של רבי עקיבא, דבר הפלא ופלא, שלא נתנו כבוד אחד לשני. הרי זר כותב שאפילו היו שונאים אחד לשני, דבר שלא מובן בכלל. רבי עקיבא למד 12 שנה, חזר הביתה, אשתו שלחה אותו לעוד 12 שנה. 24,000 תלמידים האלה למדו במקסימום 24 שנה, אבל למדו עשרות שנים, למדו המון שנים. מה יצא מכל זה? ספר אחד לא שמענו על אחד מהם שכתב. 24,000 תלמידים, ספר אחד לא נשאר שום דבר. בל"ג בעומר נגמרה פטירתם, ואז רבי עקיבא למעשה הכתיר חמשת התלמידים שנותרו מהם: רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה בר אילאי, רבי בעל הנס, ועוד שניים, רבי יוסף בן החלפתא ורבי אלעזר בן שמעון. ברוך שמך. ומהם יצא תורה. המעלה של רבי שמעון בר יוחאי הייתה מעלה גבוהה מאוד, כי הוא הוריד למעשה את ספר הזוהר, את הסוד שעד עכשיו הוא לא היה נגלה, הוא עבר אומנם מדור לדור במסורת, בקבלה, אבל הוא זה שפתח, כתב את הספרים, קיבל אותם ברוח הקודש. קשה להרחיב פה לפי הקבלה, מה שהרב טהרני אמר לי וסיפר לי, הוא הקריא לי את זה מתוך הספרים, שהוא הצליח להגיע למקום גבוה מאוד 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 מאוד, להוריד שפע, שאפילו הקדוש ברוך הוא התפאר בו, איך הצליח להוריד שפע כזה לעולם. וזה המעלה שלו הגדולה, של הרשב"י הקדוש. ופה אולי המקום באמת להוקיר את הרב שנתן לנו פה מקום ללמוד את התורה של הרשב"י, ללמוד את התורה של הארי, של הבעל שם טוב, ולהכניס בכל אחד ואחד מאיתנו באמת דברים שאני נגיד את האמת, לא נתקעתי בהם מעולם. זה עשה עליי רושם כל כך גדול מצד המידות, מצד התייחסות בבית, התייחסות לאישה. יהי רצון שהשפע שהשפיע על רבי שמעון בר יוחאי היום וכל הזמן ישפיע על כל עם ישראל. אמן. יהי רצון. יישר כוחכם. נו, שנזכה יחד לעוד... אין לך, רב טהרני, קודם כל, זה מתנה גדולה שבן אדם מוציא ספר של רבי שמעון בר יוחאי ביום פטירתו,
לעילוי נשמתו ביום שמחתו, זה דבר גדול, לא? זה צריך לכוון את זה מהשמיים בכוונה מיוחדת. ואם כבר בן אדם זכה למעלה הנפלאה הזאת, מה נכבה לכלים? נכון או לא? אתה כתבת את הדברים, לא אני. אני לא כתבתי, אני שמת לי תקציב. אז בבקשה, בדברי המעתיק, הרב קהרני, יבשמו לנו את היום והמשיכו לנו אורות מרבי שמעון בר יוחאי. אהבה, אחווה ושלום ורעות. ערב טוב, אנחנו נמצאים בזמן ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי. הרבה לא יודעים את מעלתו של רבי שמעון בר יוחאי. שומעים רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי, ולא יודעים את מעלתו של רבי שמעון בר יוחאי. הצעת נקרא בזוהר, ונראה בזוהר מה המעלה של רבי שמעון בר יוחאי. קודם כל שלו מה להתרזות הרבה, מה להתרזות. היה שני כינוסים שהתכנסו. התכנסו רשב"י עם תלמידיו. בכינוס הגדול היו 10 תלמידים, כולל רבי שמעון בר יוחאי, והוא גילה שם סודות, וכתוב שם בהידרא שהקדוש ברוך הוא ומרכבותיו באו לשמוע את הדברי תורה, וכשהם שמעו את הדברי התורה כתוב שהרגליים שלהם, מרכבותם, דלת דן נקשן. הם כל כך רעדו שהרגליים כבר דפקו. ואז הוא אמר להם, אצל חבקו כתוב, אשר שמעתי שמחה יראתי. אצלו היה עניין של יראה. אבל ענן בחביבותה תלם איתה. אנחנו בשמחה, בחביבות. צריכים להבין את זה. באהבה תלם איתה. צריכים להבין את זה בכלל, מה העניין הזה. זה היה בכינוס הגדול, שהיו 10 תלמידים. בכינוס הקטן, שזה היה ביום פטירתו, היה סך הכל 7 תלמידים, כולל רבי שמעון בר יוחאי. 3 תלמידים כבר נפטרו בעיר הרבה, ונשארו רבי יהודה ורבי יוסי, כתובים במובן שם השמות שלהם, רבי אבא, רבי אלעזר ורבי שמעון, הם, כן. אז הם התכנסו, ואז הוא אמר להם שבעיר הרבה כל אחד אמר את הדברי תורה שהוא רצה לומר, אבל בעיר הזאת רק אני יאמר. ואז הקדוש ברוך הוא מרכב אותה, וכל הצדיקים שבגן עדן, הם באו לשמוע את הדברי תורה שהוא אמר יום לפני פטירתו. והוא אמר שאת הסודות האלה רציתי לקחת איתי לעולם הבא, אבל בכדי שלא יצא מהעולם הזה בגושה, אז לכן אני מגלה את הסודות ביום האחרון לפטירתי. והוא עוד הספיק, הוא התחיל להסביר את כל הסודות, הוא התחיל מעתיקה, והמשיך אבא ואמא וזרע אנפין למלכות, הוא הגיע למלכות, ואז הוא הסביר איך האורות יורדים מזרע אנפין למלכות. הוא לא הספיק להגיד חיים עד העולם, כדת חרמון שלא יודע לצורך, כי שם ציווה השם את הברכה, לא הספיק להגיד חיים, ונפח את נשמתו. ומובן שם כל הסיפור מה שהיה, ואז הוא יצא בתקופה ואמרה, אולו והתכנסו להולד רבי שמעון בר יוחאי, השמחה של רבי שמעון בר יוחאי וכו'. אני קצת רוצה לדבר על העניין של המעלה של רבי שמעון בר יוחאי. פה בפרשת שמות מובא שרבי חייא רבא, רבי חייא רבא, כך קראו לו, הוא רצה לבוא לרבי שמעון, לשמוע דברי תורה, ואז הוא ראה שהאש מקיפה והוא לא יכול להיכנס. ואחר כך רבי שמעון עשה איזה שם, משהו, והוא הצליח להיכנס. ואז הוא הסביר, רבי חייא הסביר מה הוא ראה אצל רבי שמעון. אז הוא הסביר שמכוח התורה שלו, כוח התורה, אנחנו תמיד לא יודעים שעל ידי תפילה, על ידי מצוות, על ידי מעשים טובים שאנחנו עושים, אנחנו מעלים מן. גורמים ייחוד בין קודשא בריך הוא ושכינתא. השאלה מי יכול לעלות מן עד עם ההילאה. אומר הארי ז"ל בשאר הכוונות בדרוש קריאת שמע, שאם היה אחד שיכל לעלות ייחוד, לעשות ייחוד עד אבא ואמא הילאי, היה פה מגיע משיח. רק אין אפילו אחד שיכול לעשות את זה. זה היה אחרי 1,000 שנה. רבי שמעון בר יוחאי היה עוד לפני 1,000 שנה. הרי כל היום דבה. כל היום דבה, 1,000 שנים, לא יכול לבוא משיח. אחרי 1,000 שנים היה אחד שיכול לעשות את זה, יכל להגיע משיח. ורבי שמעון בר יוחאי מובא פה בזוהר, הוא כותב פה שהוא הגיע, קודם כל לבינה, זה מה שכותב 376 מרכבות
זה כנגד חוכמה, בינה, תפארת ומלכות של הבינה, כי הבינה ספירותיה מאות, כי אנחנו לומדים שהמלכות זה ספירות יחידות, זה רנפין עשרות, ובינה מאות, חוכמה אלפים, והרי חנפין זה רבבות. אז כאן הוא כותב שהוא הצליח להגיע 370 מרכבות של הבינה, למה הוא לא הגיע גם כן ל-30 האחרונות, כי זה גר דגר, דגר דגר הוא לא רצה להגיע, כי אז היה גורם לעורר את הדין שם, לא ניכנס לזה. ואחר כך הוא ממשיך ואומר, בכל מרכבה נפרדת לאלף אלפים ורבבות רבבות עד שמגיע לתיק יומין. זאת אומרת, הוא הצליח על ידי תורתו, על ידי תפילותיו, הוא הצליח להגיע עד עתיק יומין, שעתיק הוא מהיר להאריך אנפין, ולא רק זה, הוא הגיע כבר גם לגר של עתיק להאיר בעשר ספירות של גר דעתיק, להאיר לזד דעתיק. זה דבר עצום ולורא, אתם, אני כשקראתי את זה הזדעזעתי, ואני אגיד לכם למה. כיוון שאריך אנפין בעצמו, הוא מקבל סך הכל זד דעתיק, הוא מקבל סך הכל שבע תחתונות, שזה בחסד וגבורה. אבל אין לו, אין את הגילוי, אין מי שילביש את גר דעתי. והוא הגיע, אמרתי זה בבוקר לאדמו"ר מאשלג, אמרתי לו, זה מזעזע. אריך אנפין, הוא לא יכול לקבל את האורות האלה הגבוהים של גר דעתי. והוא הגיע לגר דעתי להעיר, להעיר לזד דעתי. והוא ממשיך הלאה ואומר, אומר רבי חייא רבא, עד שמגיע למקום עידון הצדיקים. מה זה עניין של עידון הצדיקים? אז מובא בעיד רזותה שיש בראש אריך אנפין חד אורחה פלוגתא דסערי, חד אורחה פלוגתא דסערי, כי אנחנו לומדים שבחוכמה סתימה יש שלושה קווים, ימין, שמאל ואמצע, זה חוכמה בינת דעת של חוכמה סתימה, אבל משם אין גילוי, כל הגילוי זה מהשרות שיוצאים על הגולגלתא. אז יש קבוצה שרות מצד ימין, קבוצה שרות מצד שמאל, זה שני הוויות, הוויה מצד ימין והוויה מצד שמאל. באמצע יש דרך ששם אין שערות. אין שערות פרושו שאין דינים. ומשם מהיר לזר אנפין, ומשם מתעדנים הצדיקים בעולם הבא, בעולם הבא. מי יכול להעיר לצדיקים לעולם הבא? אומר רבי חייא, זה רבי שמעון. עד שמגיע למקום בדיון הצדיקים, שהוא מהיר לצדיקים שבעולם הבא, וזה בחיים חיותו, בחיים חיותו. עד שנשמע בכל הריקים, בכל העליונים והתחתונים. וכולם בזמן אחד טמאים ואומרים, אני קורא את הזוהר, זהו רבי שמעון בן יוחאי שהיה מרעיש הכל, מי יכול לעמוד לפניו? זה המלאכים והצדיקים שמצאים בעולמות העליונים. הם אומרים, מי יכול לעמוד לפניו? זהו רבי שמעון בן יוחאי שבשעה שפותח פיו להתחיל לעסוק בתורה, מקשיבים לקולו, כל הכיסאות וכל הריקים וכל המרכבות זה כנגד בריאה יצירה עשייה, וכל אותם שמשבחים את ריבונם, אין פותחים ואין מסיימים. זאת אומרת, אלה שמשפים, אנחנו כל בוקר אומרים, וכולם נותנים רשות זה לזה, להקדיש לאוצרם, ביחד, בשירה ובזמרה, מברכים, משפחים. בזמן שרבי שמעון מתחיל לדבר, אף אחד לא מדבר. ואלה שכבר משפחים, הם שותקים, לא מדברים שום מילה, ולא מסיימים את השבח שלהם, כולם נמצאים עד שלא נשמע בכל הריקיעים שלמעלה ושלמטה, פתחון פה. למה? כי הם מקבלים את זה. המלאכים, הם מקבלים את השפע שלהם דרך הרבי שמעון בן יוחאי שהוא מעלה מן עד מקומות כאלה גבוה, השפע הזה יורד גם למלאכים וגם לצדיקים שבגן עדן, אז כדאי להם לשתוק, הם מקבלים מזה עד כדי כך המלא שלו גבוה. כשמסיים רבי שמעון לעסוק בתורה, מי רואה איזה שירים, שירים בכוונה אור דחוכמה, מי רואה איזה חדווה, זה האור של החסדים שמשבחים לריבונם, מי רואה את הקולות שהולכים בכל הריקים, אנחנו מדברים בעולמות העליונים, כולם באים בשביל רבי שמעון וקוראים ומשתחווים בפני ריבונם ומעלים ריחות שבסמים של עדן עד עתיק יומין, לעניין של עליית מן, היות ומקבלים את האורות מלמעלה, אז הם מצליחים לעלות מן עד עתיק יומין, וכל זה משום רבי שמעון. ואחר כך הוא ממשיך הלאה ואומר, ישב רבי שמעון ורבי אלעזר בנו עומד ומפרט דברים של סודות חוכמה, והיו פנה מהירות כשמש והדברים מתפזרים וטסים ברקיע. ישבו יומיים ולא אכלו ולא שתו ולא היו יודעים אם היה יום או לילה. זה לא שהם לא אכלו כי הם התאפקו מלאכול. הם לא הרגישו כלום. לא היו יודעים אם היה יום או לילה. או כשיצאו, ידעו שהיו יומיים שלא תלמו דבר.
קרא על זה רבי שמעון, ואיש עם השם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ממנו שתה. ומה אמרנו בשעה אחת כך, משה שכתוב מעיד עליו, ואיש עם השם 40 יום על אחת כמה וכמה. עכשיו, כשבא רבי חייא לפני רבי, אחרי שרבי חייא קרא את כל המעשה הזה, את כל הדבר הזה, אז הוא בא לפני רבינו הקדוש, רבי יהודה הנשיא שריבר את המשתיות, וסיפר לו את המעשה, תמר רבי, הוא התפעל מהדברים האלה. אמר לו רבי שמעון בן גמליאל אביו, אביו של רבינו הקדוש, בני רבי שמעון בן יוחאי אריה, ורבי אלעזר בנו אריה, ואין רבי שמעון כשאר אריות, יש הרבה צדיקים, אבל אין רבי שמעון כשאר אריות, עליו כתוב אריה שג מלא יירא. ומה עולמות שלמעלה מזדעזעים ממנו, אנו על אחת כמה וכמה, איש שלא גזר תענית לעולמים על מה שלא ביקש. היום כשיש את הצערה גוזרים תענית, הוא לא צריך לגזור תענית, אלא הוא גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. הקדוש ברוך הוא גוזר והוא מבטל. לא צריך תענית. כזה גדולה היה לרבי שמעון בר יוחאי. באמת צריך להבין, איך הוא הצליח להגיע לגדולו? מה הוא זכר? הוא לא כלומר, היה כמו כל העריות. הוא לא צריך לגזור תענית. הרי אנחנו רואים תמיד בגמרא שהוא גוזרים תענית וגוזרים תענית. הוא לא צריך לגזור תענית בכלל. מה המעלה שלו? יש מראה במסכת סוכה, אדמור אומר, בדף ממאי עמוד ב', ראיתי בני עלייה והם מועטים. אם 1,000 מהם, אני ובני מהם. אם 100 הם, אני ובני מהם. אם 2 מהם, אני ובני הם. שואלת הגמרא, מה, אין צדיקים? הרי רבא אומר ש18,000 שורות בגן עדן של צדיקים. אומרת הגמרא, לא. יש צדיקים שהם באספקלריא דנערא, ויש צדיקים שהם באספקלריא דלא נערא. יש צדיקים שהם רואים מה זה ספקיה דלה נערה, הם זוכים נבואה, אבל יש מחיצה, מחיצה, זה מסך שמסתיר, אבל יש צדיקים שהם בספקיה דלה נערה בלי שום מחיצה. אומרת הגמרא, אבל כתור, אביי שואל, אביי הרי אמר שיש 36 צדיקים שהעולם עומד עליהם. אומרת הגמרא, אלה הצדיקים של 36 שהם מסתכלים בספקיה דלה נערה, הם נכנסים ברשות. ברשות, אבל רבי שמעון ובנו בלי רשות. מה, צריכים להבין באמת, מה המעלה העצומה של רבי שמעון בר יוחאי. אנחנו אומרים בפיוט, שבמערת צורים שעמדת, שם קנית אותך בעדריך. כל הגדולה של רבי שמעון בר יוחאי זה היה במערת צורים. מה העניין של במערת צורים? מה היה במערה שכל כך הוא זכה לדבר עצום? אנחנו רואים במערה, כי הוא ברח מהמערה ולקח את בנו, הם היו 13 שנה במערה, אכלו רק חרודים. נתאר לעצמנו, אנחנו לא רק לא שנה, אפילו חודש, נתאר לעצמנו, אנחנו נלך לאיזה אר אחד במירון, לא משנה איפה, באיזה מקום, נשב שם חודש ימים, נאכל רק חרובים ומים, אנחנו נשרוד. איך 13 שנה, והם היו מתפללים, הם צריכים את הבגדים, אבל הם פחדו שהבגדים יבלו, הם התפשטו, נכנסו לתוך עפר, הצברם ועסקו בתורה, יום ולילה, 13 שנה, אז שהגמרא אומרת, כשרבי מיכאל בן העיר ראה אותו במרחץ, כל הגוף שלו היה כולו חורים, אמר לו, מה זה אוי לי שראיתי הרבה כך, אומר, אם לא היית רואה אותי בכך, לא היית מוצא בכך, זאת אומרת, שהוא ביטל את הגוף שלו, הוא לא קיים בעולם הזה, הוא היה שייך לעולם העליון, הוא לא פה, אתה רואה גוף, זה לא גוף, זה דמות הגוף, זה דמות הגוף, זה לא הוא, אתם רואים, לכן לא יכולו אנשים לקבל תורה ממנו, לא יכלו, היו רק 10 תלמידים, ובו כולם. למה? הגמרון, ההידרא סוטרא כותב שביום שהוא נפטר, אז האש, לא הייתה אש מקיפה, ואז באו מלא. ואז הוא אמר, מה קרה? תמיד היו רק סך הכל 7 או 10 תלמידים, מה קרה שכולם? אמר לי שבאה האש, כולם ברחו החוצה. ואז הוא אמר, מי שהיה בזוהר, בהידרא רבא שייכנס, מי שאולי בהידרא רבא שלא יבוא, אני לא מחפש שיבואו העולם. מה קרה? למה העולם באו? רצו לקבל ממנו, רצו לקבל ברכות, אמרו, היום צריך להסתלק, בוא ננצל לברכות. אבל הוא לא חיפש חוצניות, הוא חיפש רק את הפנימיות, הוא חיפש, וזה, אנחנו נראה את זה בזוהר, בפרשת שלח לך, שמה אומר רבי שמעון בר יוחאי בעצמו, אומר רבי שמעון בר יוחאי בעצמו, אני יכול להמשיך? אומר שמה רבי שמעון בר יוחאי, בפרשת שלח לך, ממש כמעט בהתחלה, הוא אומר שמהפרשה הזאת אנחנו הולכים ללמוד סודות עליונים. מה סודות עליונים? שם כתוב שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען.
אז אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אומר לעם ישראל, בואו, הרי אנחנו אומרים, בחושש של השבוע, והתעלפתי בתוככם, אתאנו מלכם בגן עדן, כאחד מכם, ואין אתם מזדעזים ממני. מתי אתאנו אתכם בגן עדן? זה אחרי שאני אתפתם מן העולם? אז מה הברכות? כתובים בחוקתי תלכו, לאין מצוותי תשמרו, ונתתי משבחם בהתאם איפה זה בעולם הבא? נתתי מרים איתם עכשיו, ונתתי שלום בארץ, איפה זה, בעולם הבא? פה. הכל, כל הברכות. אז ותלכתי מתוככם איפה זה, למעלה? אז מה? הרי כל הברכות זה פה. אז אומר, אומר רשבי, ותלכתי בתוככם, את אלה מכרם בגן עדן, זה פה. עולמך תראה בחייך, כשהאדם מתפשט מהעולם הזה. אין לו, וזה היה דרגה של רבי שמעון בר יוחאי. אנחנו לא יכולים להגיע לדרגה הזאת. לכן כתוב שראיתי בני עלייה והם מועטים. עם שניים מהם, אני ובני מהם, רק שניים. זה רבי שמעון בר יוחאי צריך להגיע שהוא יתפשט מכל החומר. אולי הוא בכלל, לא, אין חומריות, כולו רוחניות. וזה מה שהוא אומר, רבי שמעון בר יוחאי אומר, שלאן לך אנשים ויתרו את ארץ כנען, אמר הקדוש ברוך הוא, תרגלו בתורתי, תלמדו את תורתי, ומשם אתם תכירו את העולמות העליונים. וזה מה שקודם הזכיר פה הרב, שהחזון איש אמר, שמה היה המעלה של רבי שמעון? ההתמדה בתורה. וזה מה שראינו במערה, שהיה 13 שנה, לא עניין אותו כלום. אין לו אישה, אין לו ילדים, אין לו כלום. מידי החברות שלו, יהוה הנביא והבן שלו, זה מה שהיה לו, היה לו. אז תהיה לכם 13 שנה, הוא מתנתק מהעולם. מה הוא אוכל? חרובים, הרמב"ם אומר שחרובים, זה הורס את הגוף, זה מחריב את הגוף. איך הבן אדם 13 שנה? זאת אומרת, אין לו גוף, הוא חי בלי גוף. זה רק מה שנראה לנו, זה רק צללים כאלה שעוברים מידינו. אבל כולו היה אש לוהטת, לכן כשהוא למד תורה, כל הבית שלו הייתה מקיפה אש. למה? כי הוא לא היה פה, הוא היה למעלה, הוא היה מתאה לעולם למעלה, ואתה אלה מכם בגן עדן. לכן הוא זכה, מה שאחרים לא זכו. למה? יש שני דרגות של בני עלייה. ראיתי בני עלייה ומועטים, יש שני דרגות. יש בני עלייה מי יעלה בהר השם, מי יקום מקום קודשו, ניקי כפיים, הוא בר לבב, בשם לא נוסע, הכל טוב יפה. אבל הוא עדיין נמצא בעולם הזה. הוא עדיין הוא חומר, עדיין הוא מתאבה לדברים שיש בעולם הזה. הוא צדיק! הוא יזכה לגן עדן ויש 18 שורות של צדיקים בעולם העליון, 18,000, הכל נכון. אבל זה לא צדיק של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא ביטל לגמרי את החומר, אין חומר, הוא כולו רק נשמה. וזה, לכן הוא אמר, אין לי מה לפחד. כשאני נמצא למעלה, אז אני צריך להזדעזע? ממה אני צריך להזדעזע? צריך, אל תשאל, אבל כתוב, את השם לוקח עתירה. הרי צריכים לראה, לראה מהאבונות. לכן, לראה מהאבונות, הוא לא היה לו נדנות של עבירה, הוא ידע שברגע יהיה לו רק נדנות עבירה, הוא כבר לא שייך, הוא לא שייך לעולם העליון. אז זה היה לו הפחד. אבל לפחד, לפחד מהקדוש ברוך הוא, כמו השם שמעתי שמעך יראתי, זה לא היה לו. למה? כי רק היה באהבה. רק באהבה עם הקדוש ברוך הוא. זה המעלה של רבי שמעון בר יוחאי. ברוך השם, אני לא עשיתי כלום. פשוט מאוד, לקחתי את ההתרזותא בפירוש הסולם, בפירוש המתוק מדבש, ויש איזה קטע שהיה קשה מאוד להבין לפי המתוק מדבש, אז לקחתי לפי בעל הסולם, כתבתי את זה, יש איזה קטע קטן שלקחתי מבעל הסולם, כי היה לי מאוד קשה להסביר, למדתי ביחד עם הרב סלטון וראיתי את זה קשה מאוד, אז הבאתי וכתבתי את זה לפי פירוש הסולם, אני פשוט צמצמתי, כי כשאדם לומד את המתוק מדבש מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. חסר לו הרבה מושגים וחסר לו מעריך הרבה, אז לכן פשוט שיהיה יותר קל לקרוא את הדברים, אז פשוט צמצמנו, וברוך השם הרב סלטון עזר לי במילים, בכדי שיהיה מדוקדק המילים, שלא יהיה פעם יחיד, פעם ברבים, אז ברוך השם ישבנו כל שבוע ועברנו על הדברים ועשינו כמה שאפשר, יכול להיות שיש עוד כמה מקומות שאולי צריך כדי תיקון, יכול להיות, אבל ברוך השם, השתדלנו בכל כוחנו שימצא עבודה מתוקנת. לכן אני אומר שכל אחד שרוצה קצת להבין, תדעו לכם, לקרוא זוהר אפילו שלא מבינים. אז האבא של הרב בצרי, כשהרב בצרי עוד היה קטן, הוא אמר לו, כל יום תקרא חצי שעה זוהר. הזוהר הוא מתקן את הנשמה, הוא מזכך את הנשמה. אבא שלי קנה לי את הזוהר, עוד שהיינו צעירים, הוא קנה לי ואמר לי, כל שבת תקרא חצי שעה זוהר. תקרא, אל תבין, רק תקרא. לכן אני אומר, פה ברוך השם יש גם ביאור, אפשר להבין משהו,
אז מאוד מאוד רצוי, מאוד מאוד רצוי, כתוב בתיקוני זוהר, שעל ידי הזוהר, אז מגיעים זוכים לגאולה, מגיעים לגאולה, נגמר התיקון. לכן כל אחד ישתדל שלא ייקח את זה הביתה וישים את זה בארון, אז לא עשינו כלום. אלא כל אחד שלוקח את זה הביתה, יקרא או את הפירוש הראשון, יש זה ממש בקיצור נמרץ, ואם יהיה לו קשה להבין, כי זה מאוד בקיצור, אז יש פה את הפירוש קצת יותר ארוך, אפשר להבין את זה, אפשר להבין את זה, ואם באמת יש איזה שאלות, אני נמצא פה ביום שני, ביום חמישי, אפשר לשבת, להסביר את הדברים, להבין את הדברים, אבל רצוי מאוד מאוד לקרוא בזה, ללמוד את זה, וזה, בעזרת השם, יקרב את הגאולה, במהרה בימינו אמן ואמן. אמן, ועל ידי זה יתפשט הרחמים, וכל העולם לא עורך על ידי זה. מדבש של הרב טהרני זוכים יחדיו ברוך השם המתקת התורה על ידי לימוד התורה במידת האהבה.